שלום וברכה, היום אנחנו בבית במר חשוון, יום ההילולה של רבי יעקב אלפנדרי. רבי יעקב אלפנדרי בן רבי חיים, הוא היה אב בית דין באיסטנבול שבטורקיה, ורוב דברי התורה שלו נשרפו, חוץ מהספר מוצל מאש שאנחנו נצטט ממנו. הוא היה הרב של רבי יהודה רוזניס. רבי יהודה רוזניס חיבר את הספר משנה למלך, והיה רבו של המעם לועז, רבי יעקב קולי, תלמיד חכם גדול גם של רבי יעקב ששון. בואו נראה שאלה שהרב הסתפק בה. הוא נפטר בשנת תק"י ב-1750 למניינם, והוא קבור באיסטנבול. בואו נראה שאלה שהרב הסתפק בספרו מוצל מאש. ראיתי להסתפק בכל מקום שאמרו חכמים זיכרונם לברכה שלא יעשה כן בציבור. יש דברים שחכמים אמרו שלא יעשה לעשות אותם בציבור. לדוגמה, מפני כבוד הציבור, לדוגמה לא לשבת מפני כבוד הציבור. והרב מביא פה את הדבר הזה, אבל הספק הוא כזה: האם במקום שרוב הציבור מוחל על כבודם, מה דינו? לדוגמה, מגילה, שאמרו שלא יקרא יושב. מי שקורא את המגילה הוא קורא בציבור בעמידה. האם הציבור אומר לו, אנחנו מוחלים לך, אנחנו מסכימים שאתה תשב ותקרא לנו את המגילה. האם הציבור יכול למחול או לא יכול למחול? ומצאתי בעניין של קטן, האם קטן יכול להיות שליח ציבור, האם הציבור מוחלים או לא מוחלים, כי הרי הציבור לא צריכים למחול על כבודם, וקטן לא יהיה שליח ציבור, אבל אם יש ציבור ספציפי שכן מוחל, מה דינו? אז כתב מרן השולחן ערוך בהלכות ברכות סימן נ"ג, וזה לשונו. ולפי טעם זה, יש מקום למנהג לומר שהציבור מוחלין על כבודם, עד כאן. אז רואים שהציבור יכול למחול על כבודו. ואם כן, יש להסתפק אם בכל מקום הדין כן, ואם תמצא לומר שהדין כן, עדיין יש לדקדק, וזה תלוי במחלוקת. שכן כתב שם מרן השולחן ערוך, שאחר שכתב כן, כתב וזה לשונו, אבל הראש ז"ל כתב בתשובה, משמע שאף הציבור מוחלין, אין למנותו. אפילו שהציבור הספציפי הזה מוחל, אין למנותו. אז ההסתפקות של הרב, לכאורה הלכה למעשה נורא, שאפילו אם הציבור הספציפי הזה מוחל על כבודו, הוא צריך להתבטל לציבור הכללי, והיות ובציבור הכללי לא מוחלים על כבודם, גם במקרה הזה לא ימחלו על כבודם.